אז חבר'ה, חלק שלישי של הולכים לחלק השני. בטעות לא שמתי כותרת, מצטער על זה. אני הולך גם לעשות פלייליסט של הולכים. אנחנו כרגע פה, זה ליד הבית שלו. כן, הוא התקשר אליי והוא היה בטיול עם הכלב שלו. רציתי למצוא אותו, אבל כבר לא מצאתי אותו וזה לא משנה, ואנחנו קרובים לבית שלו. כמה פעם. טוב, אז אנחנו בדרך לבית שלו, אנחנו ממש קרובים לבית שלו. יש לו כלב בבית שלו, וזה מגניב. הכלב הזה נושך, הוא גם נשך. בבית שלו, שהיינו בבית שלו, אני ועוד חבר שלי נשך לחבר שלי את הביצים, את הבולבול, ואת המשהו, את הציפור, אחי, את הציפור, מי שמבין את הכינוי, הציפור. הכלב פשוט נשך לחבר שלי את הציפור. מי שיודע, מי שהבין אותי, ציפור, כי יש כזאת ציפור, נראה לי שאתם מבינים כבר מה אני אומר. אז בבית שלו, אשכרה הכלב שלו נשך לחבר שלי את הציפור אשכרה, ואנחנו ממש קרובים לבית שלו. כמה פעמים לעזאזל אמרתי בית שלו בכל הכמה משפטים האחרונים שלי. מי שיודע באמת מקבל מה שבא לו. שלום. תרדו, אני לא יודע כל כך את הקוד. מה? את יכולה להגיד לי רק מה הקוד? אוקיי. אז אמא שלו יורדת אלינו. מחכים כאן, ויש לו רפאל איתן 7. אז זה החלק השלישי. נכנסנו, יופי. הנה. לא, זה אני פה במצלמות, אם אתם רואים את זה? מצלמות, אם תסתכלו טוב, אני שם. זאתי מענית ללובי, הנה. נו. אופה. אני אעשה לכם קאט כי זה מעלית. לא, סיימנו את המעלית. היי, מה קורה? פעם אחת פתחתי שהבא שלי ככה.